Здравствуйте, уважаемые зрители видеоканала «Планета Дзюдо». Я Роман Карасев, и сегодня мы ведем репортаж из Международного центра борьбы, который расположен в городе Бер-Шева, где в эти дни проходит чемпионат Израиля по вольной борьбе среди спортсменов до 15 лет. В нашем небольшом видеорепортаже вы увидите лучшие моменты поединков молодых и перспективных спортсменов, которые в дальнейшем будут представлять Израиль на международных стартах по всему миру. Смотрите «Планета Дзюдо». До новых встреч. Израиль, Ангель Хамеш. Анахну мекаймим тахарута зелоб изман ло пашут, авал анахну мамшихим лекаем это тахарует, а не дрошот, кидей, шетицберу нисайон, не драш, не тахарует, не умеет. В... היום לא באו בגלל החגים, אבל לא כולם באו, אבל מי שבא, כולם חזקים. אין פה ספורטאים חלשים, כולם פה חזקים בראש, ובאו להתחרות. ואני רוצה לאחל לכולם הצלחה בתחרות. מעביר זכות דיבור לקובי פדגייצקי, מתאבק לשעבר, חבר מועצת העיר, יושב ראש ועדת ספורט. כמו שאמר לוניה, אנחנו באמת נמצאים בתקופה לא פשוטה. המדינה מתמודדת עם הרבה אתגרים והחשיבות של השמירה על השגרה וקיום האימונים והתחרויות דווקא בתקופה כזאת היא חשיבות גדולה מאוד. אני רוצה לאחל לכולם, לנו, קודם כל, לחזרת החטופים שלנו במהרה, שכל חיילינו ישובו בריאים ושלמים הביתה. אמן. אמן. ולנו אני רוצה לאחל תחרות הוגנת. חג שמח ובהצלחה לכולם. להרמת הדגל ולהשמעת התקווה, נציגי הקבוצות מתבקשים להגיע לדגל. בהצלחה. Oh,
משקל 29, אפשר להתחיל להתכונן. משקל 35, יכול להתחיל להתכונן. נשים אותה עכשיו אותה. איך נשים אותה?